נראה לי טוב. שליטה סיסטמטית בתהליכי חיים. עכשיו הוא דוקטור ליאור פור, תלפיות גימל. דוקטורט פיזיקה למכון ויצמן, בעברו פיזיקאי חוקר בקמ"ט, מנהל בכיר בחברת ביוטכנולוגיה, והיום מנכ"ל משותף בחברת קדם ביוסיינס. שומעים אותי? איך מעבירים? עם זה? טוב, אני רוצה לספר לך... שלא יהיה פה זה... אני רוצה לספר לכם על, הוקצו לי רק 20 דקות, אז אני צריך לעבור זה די מהר, אבל אני רוצה להקדיש חלק גדול מהזמן, או חלק לפחות מחצית מהזמן, להגדרת הבעיה. ולגבי הפתרון אני אתן לכם רק טעימה, פתרון אפשרי. אני לא במקרה הגדרתי את זה פה בתור בעיה מאוד כללית, זאת אומרת, יש לי את המזל, לפחות ככה אני מאמין, לעבוד בבעיה שהיא באמת מאוד משותפת להרבה מאוד אפליקציות במדעי החיים, תרופות, למשל, זו אחת הדוגמאות. אני הולך להתרכז, או חלק גדול מהדברים שאני אדבר עליהם, הם באמת מעולם התרופות, משתי סיבות עיקריות. קודם כל, זו תעשיית החיים הגדולה ביותר בעולם היום, כן? והסיבה השנייה היא בגלל שיש שם נתונים. תשמעו, יש לי פה, חלק מהדברים שאני אומר, יש בהם טון של ביקורת לא מעטה, ואני יכול להגיד לך כבר עכשיו, חלק מהדברים שאני אגיד הם לא מיינסטרים. אם תשאלו הרבה מאוד מהמומחים בתחום, הם לא בטוח יסכימו איתי. אז אם אני אומר דברים שנויים במחלוקת, אז אני אוהב שיש, נגיד, עובדות שנגיד מושכות לכיוון שלי, ובתעשיית התרופות אפשר לאתר את העובדות האלה, אז אני אשתמש בזה. אבל אחרי זה אני אנסה להסביר לכם למה זה הרבה יותר כללי מאשר רק תרופות. אז הנה גרף שמראה את הבעיה בתעשיית התרופות. הגרף הזה מראה את מספר התרופות שרשות המזון והתרופות האמריקאית מאשרת מדי שנה. אז אתם רואים בגרף הזה כמה דברים. אחד, המספר הוא נורא קטן. סדר גודל של 20-25 תרופות, זה היבול של המין האנושי בשנה. אני מדבר אגב על מולקולה חדשה, כן? לא שנגיד פרצטמול מיוצר תחת אקמול ודקסמול ופרמול וכל מיני דברים כאלה, זה הכל אותה מולקולה בדיוק, אלא באמת חומר פעיל חדש. אז המין האנושי ממציא סדר גודל של 20-25 חומרים פעילים חדשים בשנה. דבר שני שאתם רואים מהגרף הזה זה שאנחנו בטח לא מצליחים להגדיל את התפוקה. יש אולי אפילו עיתונו שיש מגמה כללית של קיטון, אבל לא נתווכח על זה כרגע. בטח אין פה מגמה של עלייה, למרות שההשקעה במו"פ ביו-רפואי גדלה אקספוננציאלית כבר לפחות 40 שנה, בקצב מתוקן לאינפלציה שבערך הכפלה כל עשור. זאת אומרת, היום אנחנו משקיעים בערך פי 10 יותר ממה שהשקענו לפני 30 שנה, וכמות התרופות לא גדלה בכלל. ופרט שלישי שהייתי מדגיש, ולא רואים אותו בגרף הזה, הוא שמסתבר שהרוב הגדול של התרופות הם מה שמכונה בז'רגון המקצועי Me-Too Drugs. דהיינו, מישהו מצא, נגיד, תרופה להורדת כולסטרול, וכולם ראו כי טוב, זה מוכר במיליארדי דולרים בשנה. אז כולם מיד באים, אוקיי, להעתיק אותה ממש אי אפשר, כי היא מוגנת פטנט, אבל מייצרים מולקולה נורא דומה, ואם הייתי מצייר את כל סדרת המולקולות, גם אם לא למדתם כימיה יום אחד בחיים שלכם, אתם רואים את הדמיון הניכר. אם שואלים כמה תרופות שבאמת מביאות חידוש תרפיוטי, אז המספר הוא בערך 2 בשנה. זה מה שהמין האנושי יודע לעשות. אבל עושים את זה בקונטקסט, ההשקעות במו"פ ביו-רפואי בעולם היום כבר עומדות על well over 200 מיליארד דולר בשנה, וכאמור גדולות אקספוננציאלית בזמן. בארצות הברית למשל כבר משקיעים במו"פ ביו-רפואי יותר ממה שמשקיעים במו"פ ביטחוני אפילו. ואם יש משהו שבני אדם אוהבים זה להרוג אחד את השני, ובכל זאת זה הגיע, זה המצב. אני רוצה קצת לחזור על דברים שכבר שמעתם בקונטקסט של הרצאה קודמת. חלבונים. חלבונים הם מולקולות האב של החיים. זאת אומרת, ברמה המולקולרית חיים זה פעילות של חלבונים. אני אתן פה דוגמה מאוד מאוד פשטנית. לצורך העניין, יש פה לייזר? הנה, נגיד, זאת איזושהי מולקולת חלבון, והתפקיד שלה זה לגזור איזושהי מולקולה אחרת. דוגמה לפעילות של חלבון. ומחלה זה כשחלבון פתאום לא מתנהג כמו שצריך. אני בכוונה מגדיר את זה בצורה סובייקטיבית, כן, כי יכול להיות שזה חלבון שבאמת השתבש בו משהו, נגיד ירשנו חלבון משובש מההורים, או שצברנו איזושהי מוטציה במהלך החיים, תכף אני אסביר קצת יותר בפרוטרוט, אבל זה יכול להיות גם חלבון זר, נגיד חלבון של וירוס או בקטריה או רעל נחשים, שהוא גם חלבון, שמתנהג בדיוק כמו שהוא תוכנן, אבל אנחנו היינו מעדיפים שהוא לא יעבוד.
תרופה זאת מולקולה, בדרך כלל מולקולה קטנה, ותכף אני אולי אגיד לזה עוד כמה מילים, שנקשרת לחלבון באיזשהו אתר קריטי ומאפננת את הפעילות שלו. הכי קל להבין, מעכבת. נגיד אנחנו רוצים מולקולה שתתקע בגרון, כמו עצם בגרון לאותו חלבון, ולא תאפשר לו לעבוד. דוגמה, נגיד שאנחנו רוצים לרפא את מחלת האיידס, אז אנחנו נחפש חלבון שהוא קריטי בתהליך ההתרבות של הווירוס, גם וירוס האיידס הוא יצור חי וגם הוא מתנהל בעזרת חלבונים. לחפש חלבון שהוא קריטי בתהליך ההתרבות של הווירוס, נמצא מולקולה שמעכבת אותו, על ידי כך עצרנו את תהליך ההתרבות, עצרנו את התפתחות המחלה. אגב, זה לא פשטני מה שאני מתאר עכשיו, זה פחות או יותר האמת. הבעיה, ועל זה אני הולך לדבר על זה, שאיך מוצאים מולקולה שעושה את זה, לא באמת יודעים לעשות, ואני רוצה לפרט קצת יותר בהקשר הזה. קודם כל, לפני שאני מפרט, רק לתת דוגמאות, חלבון זה מקרומולקיול, זאת מולקולת ענק, אני מראה פה דוגמה של חלבון קטן. החלבון הזה שאתם רואים פה, זה באמת אגב חלבון של וירוס האיידס, נקרא HIV פרוטאז. אני אומר, קטן, הוא כולל רק כמה אלפי אטומים, אבל אין כמעט גבול עליון, יש גם חלבונים של מיליוני אטומים וקומפלקסים של חלבונים וכולי. ואתם רואים פה, כל כדורון קטן פה זה איזשהו אטום. אז הבלגן גדול, אבל אם אני כרגע מצייר את החלבון, עכשיו קצת פיניתי פה את האטומים שיהיה קל יותר לראות, אתם רואים פה איזושהי מולקולה הרבה יותר קטנה שנקשרת לחלבון הזה באותו אתר קריטי ומעכבת אותו. זו דוגמה לתרופה אמיתית לאיידס. כלומר, תרופות לאיידס בדיוק ככה הן עובדות, הן מעכבות את האנזים הזה ועוד כמה אנזימים אחרים. אז זו דוגמה אמיתית. שוב, רק לשים את הדברים בקונטקסט, גם זה כבר הוזכר, ה-DNA המפורסם שזוכה להרבה מאוד יחסי ציבור, התפקיד העיקרי שלו, אחד התפקידים העיקריים שלו, זה שמש בלופרינט ליצירת חלבונים. במודל הכי פשטני, גן זה בלופרינט ליצירת חלבון, זה הרבה יותר מסובך מזה, היום אנחנו יודעים שכל גן מייצר הרבה חלבונים, אבל זה לא כך חשוב כרגע, אז DNA הוא בלופרינט ליצירת חלבונים. אוקיי, כדי להמציא תרופה חדשה, בעצם צריך לתת מענה לשתי שאלות עיקריות. שאלה ראשונה, אמרנו, זה למצוא את חלבון המטרה. את אותו חלבון שיושב בצומת, כך שאם נעשה לו משהו, נעכב אותו או נעורר אותו, נקבל משהו רצוי. בחלבון הזה יש כמה דרישות שאפשר לדרוש לגביו. אני הזכרתי פה, קודם כל אנחנו צריכים להבין באמת את המעורבות שלו. זאת אומרת, אנחנו צריכים השערה די מבוססת לגבי מה עושה החלבון הזה. ובדבר שני, אנחנו היינו רוצים כמובן שהוא יהיה סלקטיבי, הרבה חלבונים עושים הרבה דברים, היינו רוצים שהוא יהיה מעורב כמה שיותר בצמוד למה שאותנו מעניין. והשאלה השנייה שאנחנו צריכים זה למצוא את אותה מולקולת מודולטור. וגם במולקולה הזאת בעצם יש מספר דרישות, אני אמנה פה את החשובות שבהן, קודם כל אנחנו רוצים שיהיה לה אפיניות מאוד גבוהה לחלבון המטרה. אפיניות, אם אתם רוצים, בדרך כלל להסתכל על זה, זה באיזה ריכוזים היא מצליחה להשפיע על חלבון המטרה. תרופות מוצלחות עובדות באפיניות פנומנלית. זאת אומרת, אם אתם רוצים במונחים של ריכוזים, כימאים מודדים את זה במה שנקרא ננומולר, יחידות מולר, אבל אם נתרגם את זה ליחידות שקצת יותר מוכרות, נגיד PPM'ים, PPB'ים וכולי, תרופה עובדת ב-PPT, בפארטס פר טריליון, אוקיי? תרופה אחת, מולקולת תרופה אחת על טריליון מולקולת מים, עדיין יודעת למצוא את חלבון המטרה שלה ולהתלבש עליו. זה נקרא אפיניות גבוהה. דבר שני שאנחנו רוצים שתהיה סופר סלקטיבית, בצורה מופלאה. אמרתי שכל גן מייצר הרבה חלבונים, יש לנו 20,000 גנים בגנום האנושי, או בערך 20,000, מספר חלבונים גדול לפחות סדר גודל, אם לא שני סדר גודל מזה. זאת אומרת, היא צריכה לדעת להתרבש רק על חלבון, המטרה מתוך מיליון חלבונים אחרים פוטנציאליים שיכולה אולי לקשר עליהם בגוף האדם. ודבר שני, שלישי שאנחנו רוצים, זה בעצם לא תכונה אחת, אלא ערב רב של תכונות, אבל אני לא אתרכז בהם יותר מדי היום, זה כל הנושא של ההסעה. תרופה יכולה לעבוד נהדר במבחנה, אבל אם היא לא מגיעה לה, אם היא לא מוצאת את המטרה שלה, למשל, אז היא לא טובה בתור תרופה. אני רוצה להגיד כמה דברים על מה הספקנו לעשות עד היום. ה-FDA, רשות התרופות האמריקאית, מכירה בכ-1,400 מולקולות תרופה. זה מה שהמין האנושי ידע למצוא עד היום. אגב, זה מעניין, התהליך הזה של המצאת התרופות קוראים לו דרג דיסקאברי, כנראה מסיבות היסטוריות, עד היום מעל 50% מהתרופות הן באמת דיסקאברד, הן לא מומצאות. ואתם מכירים דוגמאות כמו פניצילין למשל. גילו במקרה, לא המציאו. כל התרופות האלה נותנות מענה לכ-300 טארגטס. ולעומת זה, אם אתם מסתכלים על מה הביולוגיה הניבה עד היום, אז התשובה היא שיש כבר בצנרת סדר גודל של למעלה מ-10,000 טארגטס שביולוגיה יודעת להצביע עליהם כבר היום, למגוון מאוד רחב של מחלות. אגב, לא כולם חלבונים אנושיים. כאמור, אם אנחנו רוצים אנטיביוטיקה, אז הטארגט יהיה חלבון בקטריאלי, כמובן. אבל הפואנטה היא שכאשר עד היום נתנו מענה ל-300 טארגטס,
ויש למעלה מ-10,000 שכבר מחכים, ואנחנו נותנים כרגע מענה, זוכרים שאמרתי, מענה תרפיוטי חדש, אנחנו נותנים מענה לטארגטים חדשים בקצב שבערך 2 בשנה, אז 10,000 זה מספר ענק. זה כמעט אינסופי. וכמובן, הם לא כולם טובים באותה מידה, אני לא טוען, אבל הפואנטה היא שיש הרבה מהם. הבעיה האמיתית היא דווקא הבעיה בכימיה. בהינתן שיש לנו חלבון מטרה שהביולוגיה עמלה וזייתה אותו, אנחנו לא יודעים למצוא את המולקולה הקטנה שעושה את הדברים המופלאים שדיברתי עליהם קודם. אני רוצה להזכיר באמת באף בזריזות רבה מאוד איך מנסים לעשות את זה היום. בגדול הכימיה המדיצינלית, זה התחום שעוסק בדבר הזה, יש לה בגדול שתי גישות, שתי פרדיגמות, שתיהן מאוד ישנות. הראשונה היא מה שנקרא ניסוי וטעייה בהיקפים שבאמת אין להם אח ורע בשום תעשייה אחרת בעולם, אני אגיד לזה עוד כמה מילים, והשנייה היא נגד השיטה יותר מדעית, היותר מתוכננת, ואני אגיד באמת רק כמה מילים על כל אחד מהם. הניסוי והטעייה זה אומר דבר נורא פשוט, בכל חברת תרופות גדולה, וחברות הפארמה האתיות הן באמת ענקיות, כל אחת מהטופ 10 פארמה זו חברה שמגלגלת עשרות מיליארדי דולרים בשנה, יש להם מה שנקרא ספרייה, כך הם קוראים זה, library, של מיליוני חומרים, זה לא מיליוני לצורך המחשה, זה מיליונים באמת, חומרים אינדיבידואלי, וכל פעם שיש חלבון מטרה חדש, דבר ראשון עושים מיליוני ניסויים. בוחרים מיליוני חומרים ומחפשים אחד שיועיל בטובו להידבק לחלבון. זו עוד לא תרופה, אף אחד לא משלה את עצמו שהוא נמצא שם תרופה, זה רק מה שנקרא ליד, המולקולה הזאת עוד תצטרך לעבור אופטימיזציה לצורך אפיניות, לצורך סלקטיביות, לצורך תכונות פרמקולוגיות, וגם את זה עושים בניסוי וטעייה, פשוט מייצרים הרבה וריאציות של המולקולה הזאת ומחפשים מגמה לשיפורה. זו השיטה הראשונה. השיטה השנייה היא השיטה כביכול היותר מודרנית. בוא נניח שיש לי מבנה תלת-ממדי של החלבון, אני יודע בדיוק איך הוא נראה. בוא נניח שיש לי מודל חישובי שיודע לנבא איזה מולקולות נקשרות לחלבון הזה ואיך הן נקשרות, זאת אומרת, איפה הן נקשרות וכו'. אם אני יודע לעשות את זה, אז אני יכול ממש להנדס לי מולקולה לכאורה. כל אחת מהשיטות האלה עובדת אנקדוטלית בלבד, ואני רק במברק, אני אדבר על זה כרגע. יש פה אגב מסר אחד שאני כן רוצה להדגיש אותו, ואני לא אבלה עליו יותר מדי. הנושא של המס סקרינינג, קחו איזה סקרינינג, כן? כאילו מיון או סינון. מיליון חומרים זה נשמע כמו מספר גדול, זה בטח הרבה במונחים של כסף וכולי, אבל זה לא הרבה בהקשר של הבעיה. אותו אטום פחמן שובב, שכבר הוזכר פה כמה פעמים, שיודע לייצר 4 קשרים, גם אם אני מוגבל 50 אטום, נגיד מולקולה יחסית קטנה, מספר האפשרויות הוא אסטרונומי באמת, 10 בחזקת 200, ובהרבה פורומים אני מדגיש, וזה גדול בהרבה ממספר אטומים ביקום כולו. אז מיליון זה לא מספר גדול, זה מספר מגוחך בקטנותו. אם אתם מדברים על הצורה של ה-structure based, אז הבעיה שם היא בעיה מאוד יסודית. אני בעיניי, אולי הבעיה המדעית הלא פתורה החשובה ביותר בעולם, יש לה אפילו שם, קוראים לה כימיה, כימיה מולקולרית. מסתבר שמשוואות היסוד, ה-governing equation זה דינמיקה של מולקולות, פשוט לא ידועות. זה אולי מדהים, 100 שנים אחרי שגילו את האטום, מישהו יכול להגיד, בואו נפתור את משוואת שרדינגר התלויה בזמן, זה משוואה ריק מתוכן, מי שמכיר את המשוואה הזאת יודע שמחשב דיגיטלי לעולם לא יפתור את המשוואה הזאת. בצד השני יש המון אנשים שטוחנים קירובים ניוטונים, קלאסיים, כאילו זה מערכת של פלנטות, בחמש דקות של ארגומנטים אפשר לראות שזה קירוב שאין לו סיכוי לשחזר כימיה, ויש מעט מאוד באמצע. משוואות טרקטבל לתיאור של דינמיקה של מולקולות לא קיימות. אם אתם רוצים, אחד הכשלים הגדולים ביותר של הפיזיקה. השורות, אני פה עובר על זה מהר מאוד, אבל יש פה דוגמה לפרויקט בתחום האנטיביוטיקה, באחת מחברות הפארמה הגדולות, הם זיהו את זה בתור תחום עם עדיפות מאוד גבוהה. הם התחילו עם 70 טרגטים בקטריאליים, ואחרי 7 שנים של עבודה ומאות מיליוני דולרים שהושקעו בניסיון למצוא מולקולות מתאימות, הם יצאו עם 0 מולקולות למה שנקרא פיתוח. אני מזכיר, זה לא תרופות בשוק, זה מולקולות ששווה לנסות אותן באחברים, עוד לפני בני אדם אפילו. 0 מולקולות אחרי 7 שנים ומאות מיליוני דולרים של עבודה. זה הפרודוקטיביות של הכימיה בתרופה הזאת. אוקיי. אז אמרתי, אני מקדיש חצי מהזמן לתיאור הבעיה, ויש עוד הרבה מאוד מה להגיד על זה. בוא נתאר גישה שאנחנו מנסים עכשיו לפתח אותה. אולי היא תעבוד. הוכחת התכנות עדיין עין, אני מדגיש אגב בראש. אני חוזר חזרה לדרישות שדיברנו על מולקולה. הדבר ראשון, אנחנו רוצים שהמולקולה שלנו תיקשר חזק לחלבון. יש דרך אחת טריוויאלית לגרום לשתי מולקולות לקשר חזק אחת לשנייה, וזה שיווצר קשר כימי, קשר קובלנטי ביניהם. אלא שזאת לא הדרך שבה מתכננים תרופות, כי זה סותר מיד כמעט אינרנטית לדרישה מספר 2, וזה הסלקטיביות. אם אזור במולקולה שלך פוגש אזור בחלבון והם מגיבים כימית,
קרוב ודאי שהוא ימצא אזור כזה גם בהרבה חלבונים אחרים, כי כל החלבונים בנויים מאותם אבני בניין, אותם חומצות אמינו שהוזכרו וכו', שלא הוזכרו, אני בעצם לא זוכר. זה לא נותן סלקטיביות. כדי לקבל סלקטיביות משתמשים ב-so-called weak or non-covalent interactions, מי שקצת שמע כימיה, זה לא חשוב כרגע, קשרי מימן, קשרים הידרופובים, דברים מהסוג הזה, זה לא נורא חשוב. תחשבו על אתר הפעיל של החלבון כמחוסה מן sticky points כאלה, מנקודות סקוטשים כאלה, ואני מחפש מולקולה שתמקם מול כל סקוטש את הבן זוג המתאים שלו. אם הוא מתמקם שם, אז יש אפיניות, אבל היא מאוד חלשה. אם רוצים אפיניות חזקה, צריך לקיים מספר סקוטשים כאלה בו זמנית. אז בעצם יש לי עכשיו מנעול תלת מדים מאוד גדול שאני רוצה להתאים אליו, ומזה אני משיג את הסלקטיביות. כמובן, ככל שהמנעול הזה גדול יותר ומורכב יותר, הסיכויים למצוא כזה במקום אחר הולכים וקטנים. אז זאת בעצם האסטרטגיה להשיג סלקטיביות וביחד עם אפיניות גבוהה. מה שאני אומר עכשיו זה לא חדש, ככה מאז ומעולם. הבעיה היא רק כמובן שמי יודע איפה הסטיקי פוינטס האלה נמצאים. כמו שניסיתי להגיד, גם אם מי שנותן לך מבנה תלת מדי של החלבון, אתה אין לך מושג איפה הסטיקי פוינטס נמצאים. אני רוצה לדלג על זה, כי יש לי, אין לי פה זמן עכשיו לזה. אז בוא... אז אוקיי, אז אני רוצה למצוא מפה כזאת. אני בעצם שואל את עצמי, איך אני מוצא במסגרת המגבלות של הידע וההבנה שלי מפה כזאת של סטיקי פוינטס? אז אני מדגיש עכשיו, אני הולך לתת תמונה מאוד מאוד פשטנית. אם מישהו מעניין אותו, אני מוכן לעשות את זה. זה רק טעימה של מה שאנחנו מנסים לעשות. אוקיי, אז יש לי אוסף של נקודות במרחב, בעצם מוגדרות על ידי שני סוגים של פרמטרים. אחד זה הפרמטרים הכימיים, זאת אומרת, זה הטיפוס של כל אחת מהנקודות. איזה טיפוס, איזה צבע יש לה לצורך העניין. והסוג השני של הפרמטרים זה הפרמטרים הגיאומטריים. אז אפשר להסתכל על X, Y, Z של כל נקודה, אנחנו בוחרים להסתכל על מרחקים בנקודות. אוקיי? אנחנו באים עם רעיון נורא בסיסי, ואומר, יש לך בעיה מורכבת, חלק אותה לחתיכות קטנות. זה אגב הקלאסיקה של הפיזיקה. תמיד כך תפרק את זה לנורמל מוד, זה דברים פשוטים. אז משהו מאוד דומה. יש לך מפה, נגיד, אוסף של R, נגיד שבאתר הרלוונטי של החלבון יש 4 נקודות, תמיד אפשר לפרק אותו לחתיכות יותר קטנות. ספציפית, משולשים. למה משולשים? אין לי זמן להיכנס לזה. אבל אני טוען, בלי להוכיח כרגע, שאם הייתה לי דרך למצוא את המשולשים, אני יודע להרכיב מהם חזרה את המפה השלמה. זאת אומרת, אם יש לי דרך למצוא את החתיכות, אני יודע לשחזר את הפאזל כולו. איך מוצאים את זה? בואו נשכלל קצת יותר. הנה מפה שוב, ארביטרית החלוכית של 5 נקודות. תראו לעצמכם שיש לי אוסף של סרגלים. אוקיי? זה מולקולות אמיתיות, כן? שכל מולקולה בתמונה הפשטנית ביותר מייצגת משולש. נגיד המולקולה הזאת, שוב, הפרטים הכימיים לא חשובים, אבל היא ממקמת את שלושת הקבוצות הכימיות במקומות הגיאומטריים הרלוונטיים. אילו הייתה עם מולקולה כזאת, אני יכול לבוא ולהציע אותה לחלבון בניסוי אמיתי, ולראות אם היא מתאימה או לא מתאימה. אז בעצם, בניסוי הזה, אני בא ואומר, תשמע חבר, איפשהו באתר של החלבון יש את המשולש הזה. אוקיי? תוצאה ניסיונית. כמו ה... אז בעצם אני יכול עכשיו לשים את זה בצד, ולבוא ידי תשמע. בניסוי ראיתי שהמשולש הזה קיים, שכח מהמולקולה הזאת עכשיו, אתה רק יודע שהמשולש הזה מצוי בתוך החלבון באיזשהו מקום. כמו הדוגמה הזאת, הנה דוגמה שנייה, הנה סרגל אחר שמתאים למשולש אחר, וגם אותו אני שם בצד, ואני אומר, כיוון שהוא עלה בניסוי, אז אני אומר שעכשיו המשולש הזה קיים בחלבון. ודוגמה שלישית, והנה סרגל אחר, וגם אותו אני שם, ועוד משולש, וכן הלאה וכן הלאה. וכמובן שאם יש לי 5.5 מה 3, זה 10 משולשים שונים, אני ראיתי פה רק 5 מתוכם. אוקיי? ואת אני זיהיתי את החתיכות בעזרת זה שאני הצעתי לחלבון שלי סרגל שמייצג כל אחד מהמשולשים האלה. למה זה טוב? עכשיו, קודם כל, אוקיי, אז מה אני עושה? כמובן שבמציאות, בעולם לא היה לי מושג איך נראית המפה, אבל אם ידעתי למצוא את החתיכות, אני יודע לשחזר אותם, וכמו שאני מנסה להמחיש פה, השחזור נעשה באמצעות חפיפות של המשולשים, כי יש פה חפיפה עצומה בתוך הבעיה הזו. למה זה אפשרי? כלומר, למה זה מעניין בכלל לעשות את זה בצורה כזאת? אני עכשיו אנסה לשכנע אתכם שמסתבר שמספר המשולשים הוא לא גדול. שוב, אני עושה את זה בצורה מאוד שטחית. אבל אפשר לייצר סט שמכסה את כל המשולשים האפשריים. אני מכוון במובן המתמטי, כל המשולשים האפשריים, כל הקומבינציות של צבעים וקודקודים, וכל הגיאומטריות האפשריות, תחת הנחות מאוד כלליות. זאת אומרת, הנחות לגבי מה גודל הטיפוסי של אתר פעיל של חלבון או דברים מסוג הזה. אני יכול לעשות סט שמייצג את כל המשולשים האפשריים, ולכן בלי קשר למה עושה החלבון או איך הוא נראה, אני יכול להציע לו אותם אחד-אחד, ובסוף התהליך יש רשימה ממצה של מה שיש אצלו ומה שאין אצלו. זאת הסיבה שהלכתי
למשולשים הם מספיק פשוטים שניתן לעשות את זה. אני עכשיו עובר על זה מאוד מאוד בזריזות, הודיעו לי שיש לי 5 דקות, אבל מסתבר שמספר האינטראקציות החלשות, שאני מתמד, מספר צבעים האפשריים הקודקים הוא לא גדול, ובעצם אפשר לייצג אותם בידי 7 קבוצות כימיות, שוב, בקוצר של זמן, אני לא נכנס פה, והשמות האלה בוודאי לרובכם לא אומרים שום דבר. אותו הדבר עם המרחקים. נכון שיש רצף של מרחקים, וזה כמובן אינסופי, אבל בעצם אפשר לדגום אותו דיסקרטית. כי אנחנו יודעים את האינטראקציות האלה שלהם טולרנס, ולא צריכים לדייק לעשירית אנגסטרם. אנגסטרם, אגב, זאת יחידת המרחק הטיפוסית, והם מרחקים בין אטומים. ובעצם מתברר שמספיק לדגום את כל הטווח, משהו כמו 2-12 אנגסטרם, שיש דגימות דיסקרטיות. וכשעושים את החשבון הזה של 7 קבוצות כימיות ו6 דגימות דיסקרטיות, אז יש בסך הכל כ-10,000 משולשים אפשריים. לא מיליונים ולא טריליונים, זה כל המשולשים האפשריים, מהקטן ביותר, עד הגדול ביותר, הרזה ביותר והשמן ביותר, ועם כל הקומבינציות של צבעים וקודקודים. זה המספר. כשאני יכול לעשות דבר כזה, אז אני יכול לייצר פה בעצם מה שנקרא, שמעתי הרבה אנלוגיות, אבל אחד מהם זה מין סט של מפתחות גנבים, או מישהו אחר בא ואמר לי סט של אלפאבית, אלפאבית, אתם יודעים, פעם כשהיו כותבים מילים, אז כל סימן זה היה מילה. ומהר מאוד הבינו שזה מסורבל נורא, עד שהבינו שהוא הרבה יותר אפקטיבי, זה לקחת לשבור את המילה לחתיכות, ואז צריך כמה עשרות אותיות כדי לייצג את כל המילים שהיו ויהיו. אז פה אותו הדבר, שברנו את זה לחתיכות מספיק קטנות, שבעצם יש לנו סט ממצא לכל חלבון בעולם. אז בעצם מה שאנחנו באים ומציעים לעשות, זה בעצם לייצר את אותו סט של מפתחות גנבים, להריץ אותם נגיד על חלבון מטרה X או Y, לא משנה איזה, אתה מקבל מתוך זה את החתיכות, מתוך החתיכות אתה משחזר את המפה, ועכשיו יש לך מפה שעליה אתה יכול לבוא לתכנן תרופה. אני לא אומר איך אנחנו עושים את זה בדיוק, אבל אני רוצה רק להגיד עוד דבר, אני תכף עומד לסיים. למה אנחנו, איך נולדה השיטה הזאת, או למה, מה היתרונות שלה בהשוואה למה שקיים, אז מסתכלים, נזכרים, זוכרים את החולשות שאני דיברתי עליהן לפני 10 דקות, על מה קורה עם השיטות הקיימות, אז בעצם אנחנו לא פותרים את החסרונות, את הקשיים האלה, אנחנו עוקפים אותם לחלוטין. למשל, אם אתם באים על כל נושא של הסימולציה של תהליכים מולקולריים שטענתי בלהט שלא ניתן לעשות את זה היום, אז אצלנו אין שום סימולציה. יש ניסויים אמיתיים, מודדים בפועל. פשוט הצלחנו למדוד איזה מצב שבו יש סט סופי של ניסויים שמציע לחלבון את כל האפשרויות, ורואים בניסוי אמיתי מה הוא רוצה. הדבר השני, אם אתם מדברים על כל הנושא של המרחב האסטרונומי של האפשרויות המולקולריות, הוא נגזר מזה שכל העולם מחפש בן דוד של התרופה. כולם מחפשים ליד, מולקולה שבשינויים קלים תהפוך להיות התרופה. זה באמת הופלס, לדעתנו זה פרדיגמה פגומה מן היסוד. אנחנו לא מחפשים בן דוד של התרופה ולא שום דבר אחר, אנחנו מחפשים יחידות מאוד מוגדרות של אינפורמציה, וכיוון שבחרנו אותם, הופפולי, בצורה אינטליגנטית, אז מספר האפשרויות הוא פתאום לא גדול בכלל. לא 10 בחזקת, אלא 10,000 כאמור. טוב, אני... אז טוב, זה בעצם שחזור של מה שאני כבר אמרתי. אני רוצה לסיים פה, אני הבאתי פה עוד בעלי שקפים, אם מישהו מעניין אותו, בשביל לראות ניסויים שנעשו וכל מיני דברים כאלה, זאת אומרת, מעבר לתיאוריה ולנפנופי הידיים ולסיפורים הנחמדים, יש הרבה מאוד דברים שאנחנו עשינו במהלך השנים, אבל אני לא יכול להציג אותם במהלך ה-10 דקות, אז אני בוחר לסיים כאן. תודה לכם. כן. יש דבר אחד שאי אפשר להאיץ אותו, וזה כמו שאתם אומרים על הריון, הריון לוקח 9 חודשים מקוב הדין את ההר, מהרגע שמצאת המולקולה, יש תהליך מאוד ארוך וזהיר של לבדוק אותה. למשל, בהתחלה עושים ניסויים בבעלי חיים, אחרי זה מגיע מה שנקרא ניסויים קליניים, שזה ניסויים בבני אדם, וגם את זה עושים בשלבים. יש פייז 1, פייז 2, פייז 3, כל מיני חרדים גם לאיזה נזקים או איזה תופעות לוואי התרופה. עלולה לגרום. מהרגע שהמצאת את המולקולה והיא מוגמרת לחלוטין, אוקיי? לא משנים בה יותר אטום אחד, עדיין יש תהליך שיכול לערוך 8 אפילו 10 שנים של ניסויים פרה-קליניים וקליניים, עד שהיא מקבלת אישור לשימוש בבני אדם בצורה מסחרית. תהליך הזה לא יעבור האצה בזמן הנראה לעין. כן. סליחה? אנחנו... אני הבטחתי שאני לא באתי לעשות פה שיווק,
אם כבר שאלתם, אז אנחנו בדיוק בחודש שעבר גייסנו את הכסף כדי להתחיל להרים את זה. בתחום הזה אי אפשר לעשות שום דבר משמעותי במיליון דולר, בסדר? התחום הזה הוא עתיר כסף, כי זה ניסיוני, כי זה מולקולות, כי כל הדברים האלה. אבל גייסנו כסף, אנחנו יוצאים לדרך. כשאני אומר גייסנו את הסכומים שצריך, כדי שבעוד 3.5 שנים אנחנו נראה את המולקולות הראשונות יוצאות מזה. צר לי, זה המצב. גם אני הייתי שמח שזה יהיה יותר בזול ויותר מהר, אני לא יודע לעשות את זה. כן. קודם כל, אתה יודע, אני אשמח לענות לך על זה אופליין, אני לא יודע לעשות את זה בדקה, אבל יש פה ללא ספק אי-ודאויות וחולשות שאני לא מתבייש להצביע עליהן. זה לא בטוח שזה יעבוד בכלל. כן. כן. תראה, אחד הדברים שמדברים עליהם עכשיו, אחד מהבאזוורדס שמסתובבים להם עכשיו, זה מה שנקרא personalized medicine. אוקיי? אתה יודע שאין תרופה שהיא טובה לכולם. אין תרופה בעולם שלא עוזרת לחלק מהאנשים, ואפילו מזיקה מאוד לחלק אחר של אנשים. אוקיי? פניצילין, יש אנשים שהם אלרגיים לפניצילין. תן להם זה פעם ראשונה, היא בתגובה קשה. תן להם פעם שנייה, הם בסכנת חיים אמיתית. אוקיי? אז אחד הדברים שמדברים עליו עכשיו זה לנסות לפענח את איזה תרופות אפשר לתת לך על סמך הפרופיל הגנטי שלך, ולא רק הפרופיל הגנטי, אנחנו לא רק תוצרים של הגנטי שלנו, אנחנו גם תוצרים של כל מה שעברנו בחיים שלנו. אוקיי? אז לנסות לתפור את הדברים האלה. אבל, אתה יודע, זה עוד... אני לא טוען שפתרנו את כל הבעיות אגב. אוקיי? פתר. לכאורה, או אנחנו משתדלים לפתור בעיה אחת מאוד חשובה. אגב, אני רוצה אולי להגיד, אני זוכר שאמרתי שמדובר פה בבעיה הרבה יותר כללית, כל מה דיברתי על תרופות, אז אולי אני אגיד משפט אחד. זה לא רק תרופות. זאת אומרת, רוב האפליקציות במדעי החיים הן פרטורבציה של יצור חי קיים. אוקיי? תרופה, זאת אומרת, כן. זאת אומרת, למשל, אתם רוצים לרפא תהליך מטאבולי מסוים, אתם לא רוצים לשנות את כל תהליכי החיים בגוף האדם. אבל אני אתן לכם דוגמה אחרת, למשל, אם אתם רוצים לקטול ג'וקים, חשוב, איך קוטלים ג'וקים? מוצאים איזשהו אנזים קריטי ואורגים. היום יודעים לספק חומר קטלני לג'וקים, אבל הוא גם קטלני לבני אדם. תראו לעצמכם שהיינו כן מצליחים גם במבחן הסלקטיביות, ומוציאים חומר שקוטל ג'וקים, אבל לא קוטל בני אדם. אז אומרים לי, טוב, בסדר, לך תדע אם זה ניתן או לא ניתן. אגב, כמו שכן הצלחנו, שוב, לא הצלחנו, אלא הטבע היה נורא נחמד וסיפק לנו בתחום האנטיביוטיקה. אתה יכול לבלוע אנטיביוטיקה, היא לא גורמת לך שום דבר, והיא קטלנית לבקטריות. אז אומרים, טוב, בקטריות זה לא בדיוק בני אדם, אבל גם ג'וקים זה לא בדיוק בני אדם. זאת אומרת, גם אותנו מפרידים מאות מיליוני שנים של אבולוציה, ויש הבדלים מאוד משמעותיים בין הגנום שלנו לשלם. אז האם ניתן לעשות את זה? לי אישית אין שום ספק. הבעיה היא זה שכימיה לא מסוגלת, כמו שאומר, אתה מביא להם, למשל, בערך 30% מהגנים אצל חרקים אין להם בן זוג דומה אצל בני אדם או אצל יונקים. זה אלפי גנים, עשרות אלפי חלבונים פוטנציאליים. אבל הרוב המוחץ שלהם, כימאים לא יודעים מה לעשות איתם. אתה הולך לחברת תרופות נגיד, ששם באמת שופכים הרים של כסף, אולי 1% מהפרויקטים מצליחים בקטע הזה של הכימיה. שוב, לא תרופה בשוק, רק של הקטע של הכימיה. רוב הכימאים המדיצינליים לא יראו הצלחה אפילו פעם אחת מהלך כל הקריירה שלהם. זה המצב היום. הסטייטמנט הזה הוא מדויק לחלוטין, הוא לא הגזמה לצורך המחשה. כן. שאלה אחרונה, כן. בוודאי, בוודאי. הרבה פעמים אתה רוצה לטפל במחלה, אתה רוצה לטפל ביותר משהו דבר אחד. אוקיי? זאת אומרת, אתה רוצה, נגיד, בן אדם חולה בשפעת, אתה רוצה, נגיד, לדפוק את וירוס השפעת, אבל באותם, אתה יודע, אבל עד שהתהליך הזה, זה בינתיים אתה רוצה משהו שיצור את הנזלת, את השיעול, יוריד את החום, חלק מהדברים האלה יש כבר מולקולות, אבל בלי ספק אתה רוצה בהרבה מאוד מקרים קומבינציה של דברים. אני לא בטוח שאני עוקב אחריך. כולם מכוונות לא... בוודאי. לא. אוקיי, סליחה, אז אולי זה לא היה ברור. המשולשים זה חתיכות האינפורמציה. כשאתה רוצה מולקולה שמתאימה במשולש, למשל, נדבקת יחסית חלש לחלבון.
כלומר, אם אתה רוצה מולקולה שנדבקת חזק, אז היא תכלול לא 3 נקודות, אלא 6, 8, 10 נקודות. היא בוודאי תהיה מורכבת יותר מאשר הסרגלים הקטנים האלה. זה, חשבתי שזה ברור, אבל... אני עדיין לא בטוח שאני מכיר. אם המולקולה מכילה 8 נקודות הידבקות, 8 מעל 3 זה כמה? 50? לא זוכר כבר, 40? שהם ידבקו בו זמנית לתוך אותו חלבון. אולי, אבל כל אחד מהם תדבק מאוד חלש, זאת אומרת, אלא אם כן הם יהיו בריכוז מאוד גבוה, אז החלבון הזה לא יהיה מאוכלס. זאת אומרת, הפעולה הקואופרטיבית הזאת של כל הנקודות ביחד גורמת לכך שגם בריכוזים מאוד נמוכים היא נמשכת. אם היה לך 4 מולקולות שכל אחד ידבק ב3 נקודות, כל אחת מהן אתה צריכה להיות בריכוז מאוד גבוה כדי שהיא תדבק לחלבון. אחרת היא לא תהיה פעילה, ואתה לא יכול להכניס ריכוזים כאלה לגוף האדם. אמרו לי את השאלה האחרונה, בסדר, זה חבר שלי, זה בסדר. בוודאי. זה אחד הדברים שאני מקווה מאוד. כלומר, לכאורה, אם אנחנו צודקים, מתקיימים, כיוון שהמרחב הכימי הוא כל כך גדול, מתקיימים שני המשפטים בו זמנית. המולקולות שמתאימות לחלבון הן נדירות מאוד במרחב הזה, בחיפוש רנדומי אין לך שום סיכוי למצוא אותם. המספר האבסולוט שלהם הוא אסטרונומי גדול, שוב, גם אם הם רק 10 במינוס 100 מתוך 10 במינוס 200, הם עדיין מספרם גדול ואתה יכול למצוא הרבה מאוד. אנחנו גם עשינו ניסויים כאלה, זאת אומרת, אתה יכול למצוא משפחות מולקולריות שונות. כל עוד משפחות שמזוהות נגיד עם מחלה מסוג א' ופתאום לעשות להם תיקונים ולהפוך אותם בכלל למחלה סוג ב', תרגילים מהסוג הזה אפילו עשינו. כן, אם אתה יודע איפה לחפש, אז יש לך הרבה אפשרויות. תודה רבה. שוב לתומר ולגנון עם הפאק, לרביטל מהסדנה כאן, לניר פריבמן וניר סגל. ומי שרוצה להרצות בכנס הבא, אני מאוד אשמח שתפנו אליי. מי שרוצה לתת פידבק והערות על הפורמט, יותר הרצאות, פחות, שולחנות עגולים, כל מיני המצאות שיהיו לכל מיני אנשים פה מהכנס הקודם, אני גם אשמע, ואני גם אנסה בפעם הבאה, וניפגש בעוד שנה כנראה. תודה.